מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, ביחד עם אשלי! אומייגאד! אני כל כך מתרגשת שאת בערוץ שלי סוף סוף. כמו שאתם יודעים, אני צפיתי באשלי כבר המון המון זמן, מאז שהיא הקימה בערך את הערוץ. אז זה ממש מרגש. מרגש בשבילי, כמו איזה סבתא בת 200, להיות בערוץ של הנכדה הזאת. גם צילמנו סרטון בערוץ של אשלי. איזה סרטון? על כל הכבוד לטל. כן. לכו תראו. כן, משהו על צבא וזה יעזור לכם המון. אז אנחנו בסרטון של היום הולכות לעשות אתגר הפתקים, שזה בעצם לחש את הדמות. אבל לפני כן, כמה לייקים לדעת איך צריך להגיע פעם? לא יודעת. מה, כמה שאשלי אומרת, ככה יהיה לייקים. בוא נזרוק מספר. 4,000? סבבה, 4,000, וואלה, כן. אז בואו ננסה להגיע ל-4,000 לייקים. אל תשכחו להירשם לערוצים שלנו, להפעיל את הפעמון. וכן, אז בואו נתחיל באתגר. איזה מעצבן הפעמון הזה? כן, וואו. אני לא מבינה, כבר עשיתם סאבסקרייב, אז למה צריך להפעיל פעמון, אבל לא משנה. גם לפעמים עושה בעיות, אבל עדיין לא אמרתי כלום. בכל מקרה, טוב, אז מי מתחילה? את רוצה את קודם לנסות? יאללה. אני אגרועה בזה, זה בוודאות. זאת הדמות הראשונה שלנו, וכן, אז אשלי צריכה לנחש מי זה. אוקיי, תתחיל לשאול אליי. יש לי עד 21 שאלות או משהו כזה? לא, לא. התפרי. אוקיי. זאת אישה? לא. הוא דמות טלוויזיונית? כן. הוא ישראלי? לא. וואי, נראה לי, זה מגלה לך כבר הכל. זה דמות מצוירת? כן. זה בן אדם בדמות? לא. זה חיה? לא. זה בובספור? יו! תקשיבי, זה באמת היה קל מדי. מה? אבל ממש השלט אותי עם הקטע של הישראלי, אולי, כן, הוא לא ישראלי. נכון, הוא לא ישראלי, אבל יש כאילו את הדיבוב שלו בעברית. כן, בסדר, לא עכשיו, לא ישראלי. אבל בכל זאת הצלחתי. וואי, זה ממש קל, אימא. זה לא היה כזה קל. מה, את ענית על זה ממש מהר, פחות מ-21 שאלות. כי אני פשוט טובה. שלא תנצחי בסוף. הדמות שלי... סבבה. זה בן? לא. זה בת. כן. כנראה. כן. אוקיי, בטלוויזיה? כן. תוכנית למבוגרים? כן. אוקיי. אני לא רואה הרבה. ישראלי? לא. אמריקאי? כן. טוב, אני כבר מפסידה. שחקן? לא. מנחה? לא. זמר? לא. מצויר? לא. אימא, זה קשה מדי. מה עוד אני אשאל? אישה, אל תשכחי אישה. נכון, זה אישה. וואי, איך שכחתי. רקדנית? לא. יוטיוברים? גם. נראה לי שכן. כן? יש לה ערוץ ביוטיוב, אוקיי. היא מצחיקה? לא במיוחד. היא מנסה להצחיק? כן. אוקיי. יש לה חבר? כן. היא נשואה? לא. וואי, מה עשית לי עכשיו? אני באמת לא יודעת. צבע השיער שלה בלונדיני? כן. צבע השיער שלה שוטני, חום? כן. היא כאטור? לא. אני אוהבת אותה אולי? אני חושבת שכן, כאילו באופן כללי. היא לא מנחה, היא לא שחקנית, היא לא זמרת, היא לא רקדנית. היא בטלוויזיה. כן. רגע. אבל אמרת שהיא לא קאט או... למה, מי חשב? היא ממשפחת קרדשיאן? כן. אוקיי, קיילי ג'נר. יפה. אוי גאד, זה היה ממש קשה. כן. אני רציתי לוותר, כאילו. כן, כל הכבוד. וואו. כאילו, באמת היא הכי כאילו בהירה שם. והיא וקנדל וקלוי. אני דווקא חשבתי שכאילו תקחי את זה למקום אחר, ואת לא יודעת. מה? תשאלי אם היא בהיריון. ואז הייתי אומרת, אולי. כן, וואי, תכלס. יואו. Who knows? Who knows? אף אחד לא יודע. נכון, זה שמועה. זה שמועה, זה עדיין בגדר שמועה. וואו. כן. היא רק בת 20. אולי עד שהסרטון הזה יעלה כבר נדע. טה-טה-טה-טה. אוקיי, הדמות הבאה, אני מקווה שיהיה לך מאוד קשה. וזאת הדמות שלנו. אוקיי, אפשר. זה גבר? לא. היא ישראלית? כן, כן, ברור. גל גדות? לא. לא להתחיל ישר לאט לאט להתקדם. היא נערה? איזה גיל את מגדירה נערה? היא מתחת לגיל 20? אני חושבת של... לא, לא, לא. היא זמרת? כן. את עוקבת אחריה באינסטגרם? כן. היא בלונדינית?
זמרת מעל גיל 20, שאת עוקבת אחריה באינסטגרם, זה אומר שהיא כאילו דמות אינסטגרמית, שהיא ישראלית. היא התפרסמה בזכות זה שהיא זמרת? לא. או. זה כבר נותן לך כאילו בום תשובה. כאילו זה קל, הכי קל בעולם, באמת. מי, אבל מי מעל גיל 20? היא במיוזיקלי? נראה לי שלא. היא התפרסמה בזכות האינסטגרם שלה? לא, לא, לא. או. עדן בן זקן? יו, נו, באמת. איך ידעת את זה כל כך מהר? לא שאלת אותי אפילו תוכנית ריאליטי. וואי, את טובה מדי. אני חשבתי שאני אגרועה. לא. אני חשבתי, טוב, די, אני פורשת להתראות, סתם, הולך. יו, יו. אבל זה היה יותר קשה. זה היה לי קשה, אבל את כאילו, השם הראשון בום, צודקת. שער. יו, אני מקווה שזה לא קשה מדי, או שבחרתי. סבבה. אוקיי. בן. כן. שחקן. כן. משחק. בתוכנית שנמצאת בארץ גם. כן. תוכנית ישראלית. כן. תוכנית פופולרית. כן. חתיך. סורי. לא. לא כזה. אוקיי. אבל אני אוהבת אותך בכל מקרה. הוא תחת לגיל 20. לא. מעל גיל 25. כן. יש לי רגשה שאני יודעת מי זה, אני לא רוצה ישר לזרוק. זרקי, בוא נראה. או זהבי? לא. לא, זהבי חתיך. חשבתי שאולי בשבילך לא. לא, לא. לא, לא. די, יש לי מישהי כאן שחושבת שהוא לא חתיך, בוא נגיד האמת. שחקן שהוא המון זמן שחקן. אני חושבת שכן. מאז גיל קטן? אני לא יודעת. אוקיי. הוא משחק בערוץ 2. כן. וואי, לא כזה יודעת מה יש ב-2 או ב-10. הוא משחק בתוכנית, כאילו, תפקיד ראשי. לא. לא. אוי, אני לא רואה כל כך תוכניות בערוץ 2. את יודעת מי זה אבל. אני יודעת. הוא הומו? נראה לי שלא. יש לו חברה. אני מניחה שכן. אוקיי. אני לא באמת יודעת, אני לא יודעת הרבה על החיים האישיים שלו. וואו. יש לו אינסטגרם מאוד גדול. לא. הוא עשה פעם סרטונים ביוטיוב? לא. כאילו, את יודעת, יש כל מיני תוכניות וזה ששמים ביוטיוב וכאלה, אבל לא. לא, לא. אוקיי. סבבה. הוא לדעתך נחמד, כאילו... מאוד. כן? מאוד. וואו. טוב, הוא משחק בתוכנית למבוגרים? כן. אין מצב שאני יודעת את זה. גם. מה גם? אין מצב שאני יודעת את זה? לא. כאילו למבוגרים? כן. גם. גם. אוקיי. אז הוא גם משחק בערוץ הילדים? כן. אז אני חייבת לדעת את זה, אין מצב שלא. שם מוכר. כן. מה, הוא היה גם מנחה בערוץ הילדים? לא. הוא היה... הוא גם זמר? לא. הבנות מתות עליו? איזה בנות? הוא מצחיק? כן. טוב, הוא בטוח סטנדאפיסט. הוא היה בתוכנית ריאליטי? לא. תוכנית כזה ערב מצחיקה? לא נראה לי, תלוי איך את מגדירה את זה. אוקיי, אז לא. אוף, זה ממש קשה. טוב, צבע שיער. תוכנית שמופיעה בערב, אבל לא כאילו מהתוכניות ערב, שנראה לי את מדמיינת. אוקיי. אני מקווה שזה היה ברור. יו, אולי בחרתי דמות יותר מדי קשה? אבל זה לא כזה קשה. אז הוא לא היה בתוכנית ריאליטי? לא, וזה שכאילו גם בערוץ הילדים וגם בערוץ 2, כאילו... את צריכה להיות שם. את ממש שם. וואי, את ממש שם. אני לא יודעת. תוכנית לילדים, הוא מופיע בערוץ הילדים בתוכנית ממש מפורסמת. כן. אני לא כל כך יודעת את השמות של השחקנים שם, רק את הדמויות. אני חושבת שאני בורשת. לא! אני לא יודעת. את יודעת, את שם, את שם! טוב, נרמה ותזרקי להיות. זה אומר שכבר ניצחת, אבל נראה לי תזרקי לי. של השם הפרטי? כן, של השם הפרטי. יוד. יוד? מי זה יוד? יו... יא... עודות? עודות עתידי. נו. אוקיי, אני אתן לך רמז. אחר. אוקיי. הוא משחק את הדמות הראשית בתוכנית בערוץ הילדים, שזה השם של התוכנית. השם של הדמות. מה? איזה תוכנית? איזה תוכנית יש שם? יא... יו... לא. לא, השם שלו זה לא השם של התוכנית. אלישה כאילו? כן! מה? יובל סמו? כן! מה? איך לא עליתי? אני לא מאמינה ש... מה? את נהדרת, אלישה. תקשיבי, אני חשבתי עליו ברגע שאמרת הוא מצחיק ואת כזה ואני כזה... אולי יובל סמו? לא, מה הסיכוי שתגיד יובל סמו? כאילו באמת... לא, אבל אמרתי שהוא כן מצחיק. לא, עשית כזה... על חתיך אמרתי... נכון.
יו, התבלבלתי. יו, זה עבר לי בראש, אבל... יאה! זה בסדר, לא נורא. בכל מקרה, אשלי ניצחה. בוא נעני, מה זה? קראתי אותך, מה זה ניצחתי? יו, סוף סוף נתתי טוב משהו שאני טובה בו, אתגר שאני טובה בו. פעם ראשונה שאת מנצחת באתגר? נראה לי, אני הכי גרועה בעולם באתגרים. תנסיכו את הרגע הזה. אוקיי, אז אנחנו מקוות שנהנתם מהסרטון. תכתבו לנו בתגובות למטה. מה הם יכתבו לנו? שאשלי המלכה וניצחה. וואי! אז שיהיה לכם יום נפלא. ביי! ביי!